אדם שלא יודע לקחת אחריות ומגלגל את האחריות על אחרים הוא אומלל. מה זה אומללות? אדם שלא יודע לקחת החלטות על דברים שהוא עשה בחיים. אדם שמאשים אחרים, מעביר את האשמה ממנו לאחרים, זה אומללות. ואלה המשפטים, הפירוש, אתה יודע לקחת את המשפט, אתה יודע לקחת את ההחלטה על מה שעשית. אדם שלא יודע לקחת החלטות ורק מתחמק מהחלטות, הוא רק יוצר פער יותר גדול ובור יותר גדול, והוא חופר לעצמו את התאום הגדול ביותר. ובמקום שהדבר יסתדר, הוא רק נותן לבעיה לגדול ולגדול, הוא דוחה את סוף הבעיה. וכל זמן שהוא דוחה את סוף הבעיה, הוא מגדיל את הבעיה. זה מתחיל עם חינוך הילדים. מתי שהילד לא מתנהג כשורה, אז אדם אומר, עכשיו אני לא אעשה כלום, אני אחכה. הילד מתרגל להתנהג לא טוב. זה ממשיך בשלום בית, שיש דברים שאדם מעביר עליהם ובלב הוא לא מעביר עליהם, ואחרי כן הם מתפתחים לדברים קשים וחמורים. זה ממשיך עם העסק, עם השותף, זה ממשיך בכל דבר. אדם שלא יודע לקחת החלטות, זה הדבר החמור ביותר והדבר הקשה ביותר.